הזיווג הכי טוב בעולם. שלי ולך יש אותה דעת. אנחנו הפכים. אנחנו אולי, אני תמיד קר לי, אתה תמיד לא יודע מה חם לו, אני לא יודע מה, זה יכול להיות שכן. אבל בדעת, אומר רבי נחמן, חייב שתהיה אותה דעת. אם תהיה דעת שונה, סוף הסיפור. לא יהיה לכלום. הוא אוהב להריח, היא לא סובלת אורחים. בואי נשאל את הדעת תורה. מה הדעת תורה אומר? ונגשר ביניכם, אז תביא אורחים פעם בי ולא קבוע. למה? כי תראו, לא, אני לא מקבלת את זה. אני לא מקבלת את זה, אני לא מקבלת אותך. אני הולכת לרב אחר. הולכת לרב אחר, נהיה פיצוץ בבית. מה הרב אחר אמר? הרב אחר אמר, פתח גמרא, עיני הצרה באורחים, אישה יש לה עין זה וזה, תבין אותה, אל תביא אורחים. והוא כל שבת יושב לבד, רוצה אורחים, ולא חסר לו כסף, והוא כל שבת בא לו למות. מה קורה? מתחיל לשנוא אותה. מתחיל להגיד אליה קמצנית, עין צרה, את כמו הגמרא הזאת, עיני הצרה, את יש לך עין צרה. מה קרה? זהו, גם החיים שלו איתה זה לא חיים. אומר רבי נחמן, והדעת משדך כל השידוכים. מה קרה שפעם אהבת אותה? הוא אומר בדעתו, הייתה צריכה לראות ככה, הוא מצא בדיוק כך שהיא נראית. היא רצה אותה כזאת וכזאת, במקום כזה וכזה, עם ככה וזה, בדיוק כמו שזה. אומר, זה דעתך. דעתך יום אחד תשתנה. אתה חייב לקבל הכוונה דעת תורה. מה זה דעת תורה? שאתה בא לדעת תורה, אתה בא לרב שלך. ואתה לומד אצל הרב שלך, ואתה מקבל את הדרך שהרב מתווה לך. ואתה מקבל את הדרך הנכונה של התורה. מה אור חיים? אל תלך למקום כזה, אל תשב במקום כזה, אל תהיה במקום כזה. למה? אני רוצה להגיד לך מה התורה אומרת. התורה תמנע ממך להסתכל איפה שאסור. התורה תמנע ממך לשבת במקום שאסור. התורה תמנע ממך מחר חס שלום לעשות מעשה שאסור. יש לך דעת. ואז הוא אומר, טוב הרב, אני עוד יום ועוד יום ומתחזק, ופתאום נהיה לו דעת. פתאום נהיה לו דרך. פתאום הוא שם יתד. אירוע מעורב לא הולך. מקום מעורב לא נכנס. שירים של זה לא שומע. סינמה עשיתי, הפסקתי ללכת. שמוע איזה בחורה הוא צריך? אחת שמדי פעם הולכת? לא, הם לא הסתדרו. הוא צריך אחת בדעתו, לא הולכים לאירוע מעורב. לא זה ולא זה, את זה כן, את זה. ומה קורה? פתאום אתה מגשר ביניהם, אתה משדך ביניהם. כי מה יש להם? הם שניים שהם הפכים, אבל יש להם אותה דעת. ברגע שיש להם אותה דעת, זה הזוגיות הכי יפה. למה? הוא אומר לה, בואי לחוף הים, ניקח איתנו בקבוק יין. והיא אחת שחוף הים פעם בשבוע עם בקבוק יין, שהוא ישתה רק לידו, זה הדבר הכי מתוק שקרה לה בחיים. והוא מבסוט כי גם הוא אוהב את זה. והם ביחד פעם בשבוע בים, חינם, אין תשלום כניסה, עם יין של 35 שקל, הם מבחינתם היו במקום הכי יפה בעולם. הם עכשיו היו בתאילנד, והם היו בהונלולו, ב-35 שקל פלוס 5 שקל דלק הלוך חזור. והיא שמחה ומאושרת ואומרת לו, חיים שלי, אתה הבעל המושלם. אין דברים כאלה, אין, אתה אהבת חיי. ומצד שני, יש בחור, שאם הוא לא יקנה לאשתו, לא יוציא את אשתו לאיזה מסעדה פעם בשבוע, היא מפרקת את הבית. זה לא מספיק לה. הוא קמצן, והוא לא כמו ההוא, הוא לא כמו הזה, והוא לא כזה, ואם הוא לא כזה, אז זה לא זה, ואם זה לא זה, מה זה? למה זה? איך זה? בבלגן בבית. למה? אין דעת. היא בדעתה, והוא בדעתו, והדעת, והוא אוהב אותה, והיא יפה בעיניו, והוא גם, והכל, בסוף זה מתפרק. לכן אומר רבי נחמן, אומר, ועל כן לפעמים קשה למצוא זיווגו. למה? כי לפעמים שני המשודחים רחוקים מאוד. מי רחוקים מאוד? מה, הוא גר בחיפה והיא גרה בהרצליה? לא, רחוקים מאוד במה? בדעת. הדעת שלהם רחוקה. הוא חושב ככה, היא חושבת ככה. הוא אוהב ככה, היא בכלל אוהבת ככה. ומה שהוא עושה לא מתאים לה. ומה שהיא עושה לא מתאים לו. אז מה קורה לשניהם? אפילו שהאהבה שם היא גדולה, היא מתפוצצת. אפילו שהאהבה שם ענקית, היא נגמרת. למה? כי הם, הדעת שלהם שונה. אנחנו אמורים להיות הפכים, נכון, אמורים להיות הפכים. אבל הפכים שהם משלימים, זה את זה.
שאני רעב, ואת צווה, את אמורה להכיל אותי. ושאני סווה, ואת רעבה, אני אמור לדאוג לך. זה לא אומר אם אני סווה, גם את צריכה להיות צווה. לא, התורה אומרת, צריכים שיהיו שני הפכים. יעשה לו עזר כנגדו. גבר ואישה אמורים להיות עזר כנגדו. אני אמור להיות כנגדך ואת כנגדי. לא נגדי, כנגדי. יש הבדל בין עזר נגדו ועזר כנגדו. לכן הזוגיות הטובה ביותר, כותב רבי נחמן, זה ששניהם עולים רוחנית בדעת תורה אחת. יש לנו את אותו רב, יש לנו אותה דעת תורה. אנחנו נהנים מהתורה, נהנים מהשיעורים, מהלימוד, מהאוויר, מהרוח, כיף. ואז יש שידוך מוצלח. ואז במדי התיקון הזה שאתה רואה, הנה, השתבח שמו לעם. אבל בגשמיות זה לא נגמר. זה מה קרה לך? היום בחורה קצת הוא נפל כלכלית, במיוחד בתקופה הזאת שהמצב הכלכלי קשה, הוא מכר לה את ה-Q5, הביא לה יונדאי 25, בא לה למות. למה לא החלפת את שלך? למה את שלי? תיסע אתה על זה, תביא לי את שלך, מה קרה לך? אני אריב איתך, זה מי אני? מה קרה לך? גשמיות גורמת למחלה, ריבים, ידע, מה קרה לך? רוחניות גורמת לרוח. לאוויר, בא לי לנשום אותך, בא לי מרוב שטוב לי איתך ברוחניות. לכן אומר רבי נחמן, צריך לדעת שהדעת משדך כל השידוכים, ומי שרוצה להצליח בשידוך שלו, שיקנה דעת ותבונה. מפיו דעת ותבונה, ממי? מפי הברדעת. שיהיה להם רב אחד. זה הדעת של הרב שלי, אני אוהב את הרב הזה. אני אוהב את הרב הזה. אם זה הרב של שנינו, שנינו באותה דעה, אנחנו נצליח. למה? אין בעיה שתהיו הפכים. אבל דעת, תורה, חייבת להיות דעת אחת. יש מה הרבה, הרבה זוגות. למה? אי אפשר לדבר איתה. למה? היא דעתנית! בגלל זה אי אפשר לדבר איתה, כי היא דעתנית. רבנו, מה? אין אוזניים. אין. זה הבעיה, אין אוזניים לשמוע. כל הבעיה בזוגיות, בשותפות, באחים, במשפחה, בחברים, כל הבעיה מתחילה שאין אוזניים להקשיב. זה הגאווה, מי אתה שתגיד לי, מי אתה תסביר לי, אין אוזניים. אני יודע מה אני אומר, אני יודע מה... אתה יודע, אז אין לך רב. אתה, אני רוצה דעת תורה. לא, לא יכולים דעת תורה. למה? אני יודע, אני יודע מה אני אומר לה. זה לא יומיים נישואים, זה שעה וחצי זה לא מחזיק מעמד. אני יושב איתם, אני יודע מה אני עברתי בחיים האלה, תאמינו לי. ועברתי. לא מעט. אי אפשר. אין התבטלות. שאישה מאבדת את הלהיות אישה, נגמר. שהגבר מאבד להיות גבר, נגמר. גבר גאוותן? איזה מסכנה אשתו. גבר קמצן? איזה מסכנה אשתו. גבר עם דעת עקשן? אני מי הוא שמה הוא, מי הוא, מה הוא, מי הוא, מי הוא, מה הוא, מי הוא, מי הוא. עד שתעשה מי הוא יום אחד יחתולה. לכן אדם רוצה להצליח, היום, לפני שהכל מתרכב. תעשו לכם דעת תורה. אתה לפני החתונה, תעשו לכם דעת תורה. אתה הולך להשתדך? תביא לך דעת תורה. למה? דעת קנית? מה? חסרת. גבר לבד זה חיסרון? כן. גבר עם אישה? זה כבר לא חסר. אבל גבר עם אישה רעה עדיף היה לבד. הבנתם? זה הודות לרבי נחמן.